של הפועל פתח תקווה, וויליאם סוארס לבדו מכניע את אג'ידי, 1-0 מוצדק להפועל באר שבע.
much for sure. I got a hangover, whoa. I got an empty cup, pour me some more. So I can go until I blow up, eh, and I can drink until I throw up, eh, and I don't ever, ever want to blow up, eh. I wanna keep it going, keep של ז'אן, מה עושה יחיאל צגאי עם הכדור לתוך הרחבה ו-2-0 להפועל באר שבע. וויליאם סוארס עושה את השני, מקבל יופי של כדור מיחיאל צגאי, דוגח מקרוב ואין מפריע, וסוארס מעלה את באר שבע ל-2-0 בדקה 32. ולא ראינו כל כך הרבה מצבים של הקבוצה, אבל עכשיו רזה מטביע את הכדור לסוארס, אולי סוארס! והנה השוויון! וויליאם סוארס עושה כאן אחת אחת בדקה 83,
כדור מצוין של אבדול רזק, קנדיל מאחר ביציאה, וויליאם סוארס. We'll be right back.